שלום לכולם, שלום אפרת. אני כאן עם אפרת שחר, שהיא בעצם המחזיקת מרחב, זה במילים שלי, של כל הדבר הזה שקורה פה מאחורינו. בעצם לא רק הקהילה שנוצרה סביב הבית קפה הזה, אלבה, והחלל הפנימי, המרחב של הסדנאות, ויש פה עוד מלא דברים שקורים, את תרחיבי על זאת שנייה. אבל רק רציתי להציג אותך מבחינתי, איך שאני קורא לזה, מין אשת התרבות הבאה, או מישהי שהיא לוקחת עמדה פה על מרחב אחר, להחזיק איזה מרחב אחר שיש בו אפשרויות אחרות קיימות. ואני רוצה שתספרי לנו קצת מי את ואיך המסע שלך, ותתני לנו קצת השראה בווידאו הזה, כי לי את נותנת השראה כל פעם שאני בא לפה. זה כיף. המקום הזה ממש כזה משך אותי בחצי שנה האחרונה מאז שאני בארץ. אני כזה נשאב פה למרחב הזה, ואלייך, ולנמרוד, וכל הצוות פה, אנשים מדהימים. אז אני אשמח שככה תגידי שלום, אולי אם יש לך משהו להציג את עצמך, ותספרי לנו קצת איך המקום הזה נוצר ומה זה בכלל. אז החלל הפנימי התחיל בעצם מהבית קפה, שזה שם. התחלנו עם עוד אנשים שתמכו בנו באיזה צעד של הבנה שהחיים כתרגול של כל יום לעשות קפה ולהחזיק מרחב של בוקר, שזו נקודה רגישה ביום, זה משהו שאנחנו רוצים אותו בחיים שלנו. והתאמנו בתוך המרחב הזה על באמת לפתוח עם אנשים את הבוקר, ואז ללוות אותם לצהריים. והבנו שאנחנו בעצם מתרגלים פה התמודדות וקהילה וצמיחה ושינוי, ובעצם זה הפך להיות המקום שבו המשפחה החדשה נבנית סביבנו, ואנחנו מבינים את התפקיד שלנו בתוך אותה משפחה. ככל שהדברים הפכו להיות גם יותר שלובים במסע שלי כאפרת בתוך הדבר הזה, אז נפתחה החנות, שהחנות בשבילי הייתה קודם כל מענה מאוד פשוט לצרכים שלי, לאגד ביחד את הדברים שאני משתמשת בהם בבית לכדי חנות, שאולי גם אנשים אחרים מחפשים את אותו הדבר. ובאמת החנות והקפה משכו לפה אנשים ומושכים אנשים שאנחנו מוצאים את האחדות, או מוצאים את הרצון לשחק ביחד. זה הפך להיות מעין מגרש משחקים או גן ילדים לילדים גדולים, שכל אחד משחק עם הכלי שלו, וזה הפך להיות מגרש המשחקים שלנו, ובאיזשהו מקום גם הבמה שלנו, של נמרוד ושלי, בתוך החיים האלה. וככל שהתהליכים שבי ביקשו גם את עוד מקום, עוד יותר, עוד בבושקה, עוד שכבה שמבקשת להתגלות, אז נולד באמת החלל הפנימי. שתכלס אני לא כל כך יודעת איך להתייחס אליו, כי הוא לא עסק ברור כמו הקפה או החנות. אני מגדירה אותו שהוא החדר שלי מחוץ לבית. קודם כל, כנקודה ראשונה, מקום שאני יכולה לנוח בו, שאני יכולה להיות לבד, שאני יכולה לטפל בו בעצמי פשוט על ידי הרפיה, שאני יכולה להתעגל עם אנשים ממש במעבר של וילון ולהימצאות בחלל ממש מרפא. והרגשתי שכנראה שוב הצורך שלי בדבר הזה פוגש גם אנשים אחרים, שהצורך שלהם לעוגן הזה
ובכלל, לייצר דבר שהוא חדש. פשוט מתוך העובדה שאני רוצה להיות במרחב שנעים לי בו כמה שיותר זמן. דווקא מתוך המחשבה של להיטיב עם עצמי, לא מתוך מקום אגואיסטי, אלא מתוך מקום של הקשב הפנימי הזה והאינטואיציה הזאת שיודעת שהקול הזה יוביל אותי למשהו שיעשה טוב לא רק לי, אלא באמת גם לאחרים. מתוך טובתי בתוך טובת הכלל. וכן, זה מבחינת תולדה, ככה נולד החלל הפנימי. אז אני עשיתי פה סדנה בחלל הפנימי, ואנשים ממש עפו על המרחב הזה. אז מרחב סדנאות, אבל ממש נעים ומיוחד כזה, יש לו איזשהו קסם. והחנות שדיברת עליה זה בעצם חנות של טבע, שיש בה את כל הדברים הטובים, שצריך כאילו, הטובים, כאילו, מה זה הטובים? הדברים הבריאים, המקיימים, ונעימים, כמו שאמרת. וגם הקפה, כאילו, יש בו בעצם כזה, אני מרגיש כזה, כל הדברים שאני לא מוצא בעיר סתם לפעמים. כאילו אוכל אשכרה בריא, אוכל אשכרה טעים ופשוט ונעים ומזין. כן, כזה אנשים נעימים, כאילו אנשים שעובדים שם הם כזה מאירי פנים. הכל זה פשוט אווירה אחרת, זה מימד לגמרי שונה. וגם שהתחלת לדבר על המסע שלך, בתוך כל הדבר הזה והשינוי שלך. עכשיו, מי שרואה את זה פוגש אותך פה בפעם הראשונה, אבל אני כזה, אנשים שפוגשים אותך פה כל הזמן, אני מרגיש שאולי יש את האנדרליין של יש פה משהו מיוחד ושונה, כאילו כל מפגש איתך הוא כזה מיוחד ושונה. אז אולי הייתי שמח שתספרי קצת על המסע שלך ואיך כאילו, גם בלי קשר למקום, איך זה קרה, איך הדבר הזה קרה. אני גם לפעמים שואלת את עצמי את זה. איך הדבר הזה קרה? וואו. מצד שני זה ממש גם ברור. מרגיש לי שבתהליך, אם אני מסתכלת על זה בצורה הכי פשוטה, הייתי ילדה תמיד שמרגישה את העולם דרך החושים ועוד. ואהבתי לצייר ולרקוד ולעשות כל סוג של אמנות, בעצם לבטא את עצמי ובכלל להשתפשף עם עולמות של רגש, דרך הגוף, דרך התנועה, דרך אסתטיקה, הרמוניה. ובאמת אני מרגישה שהאומנות הייתה איזה שביל מקביל תמיד לתהליך הזה שבסוף הפך להיות זה תהליך שיגיד, אני מתעסקת פה במודעות, או בעצם גם באומנות הם מתעסקו בשאלות, בפילוסופיה, ובעצם ככל שהדבר הזה הפך להיות מהקפה, בעצם כביכול הכי ארצי, קפה בבוקר, לקום כל בוקר עם חיוך, לתוך איזה מסע של לשחרר את היוצרת שבי ובאמת לבנות מציאות. ופשוט יש פה חלום במציאות, שבו אני מדמיינת וזה פשוט קורה, בזכות אנשים, בזכות... אוקיי, תרחיבי על זה רגע, כי כאילו, זה משהו שאנשים, אני טיפה גם מצלמה, זה משהו שהרבה אנשים שהם כן היו יותר יצירתיים, ויותר מחוברים לחלום שלהם, לא תמיד הצליחו לעשות את זה, להוריד את זה לארץ. ואת ממש, כאילו את והצוות ואנשים יצרתם פה מרחב שהוא פשוט שונה מדברים אחרים. כאילו אני סוררתי במקומות בעולם, אז אני כזה, איכשהו היה לי קונטקסט לזה, אבל... אז איך זה באמת שעם האנשים יצרתם, איך זה באמת הצלחתם להוריד את זה אשכרה לארץ? המון אמונה שמה שעושה לי טוב באמת בסוף יעשה טוב לאחרים. הדבר הזה של להרגיש משהו, לחלום אותו, לדמיין אותו,
פשוט ראיתי את זה קורה. ראיתי אותנו יושבים פה ומארחים פה, ושהעולם עובר דרכנו מצד אחד כל הזמן. אני יכולה לשבת פה יום שלם וכל העולם יעבור דרכי. ממש זה מרגיש ככה. כן, אני לא צריכה לזוז, הכל קורה. וגם להיות עוגן במציאות הזאת בשביל אנשים אחרים. זה כן, אפשר להרגיש את התחושות האלה שאתה מרגיש בטבע, נגיד, אבל פה ביפו המון פגישה של אפשר, או כן, הנה, יש לנו את זה גם קורה פה. זאת אומרת, לפעמים לא צריך לנסוע לתאילנד, אם זה הבקשה הפנימית שלי נעים ורגוע, או שאני מוקף באנשים שמשמחים אותי. אז לייצר את זה בכאן ולראות המון את היש, לראות את מה שיש, ולהוקיר תודה על מה שיש. זה ממש אחד הדברים שאני... והדיאלוג גם אל מול הדואליות, מול המקום שמאמין לבין המקום שמפחד, לבין המקום שנאמין שבאמת אנחנו יכולים לעשות, לבין המקום החולם, לבין המקום שבסוף מוציא דברים לפועל. אז לחיות את המתח הזה, אבל גם להביא אותו לידי ביטוי בעשייה. בקהילת דמנור הם קוראים לזה Medit Action, שזה מהרוח אל החומר, בתוך החיים. ואני חושבת שיש לי באמת את הכלי הזה שהתאמנתי עליו היטב הרבה שנים, וכולנו יש אותו, אבל באמת התאמנתי ושייפתי אותו. שלהוריד מהרוח אל החומר. כן, גם של לשלוח כזה איזשהו חץ, ובאמת אולי בצורה קצת של ילדית כביכול, אבל אולי יותר פתוחה, כשהלב באמת פתוח ומאמין שהכל יכול לקרות. ומתוך האינסוף של החיים, אז לשים את הבקשה שלי והחלום שלי והרצון הזה. שוב, מתוך זה שהטוב הזה הוא באמת בשביל כולם גם. כן. ואם אתה מרגיש את זה, אז זה אומר אנחנו מהדהדים ביחד. אם הדבר הזה עושה לאחרים, את התחושה הזאת שאני מרגישה, וזה אומר שכל מי שפה, אז הדבר הזה מהדהד בו, וזה אותי מאוד משמח ומאוד מחזק. כן, אני שם לב שאנשים שמגיעים לפה, הם גם כזה, כמוני, אני לא יודע, אני קורא לזה מעריצים, אבל כאילו זה יותר מעדדים את זה. הם מרגישים פה משהו אחר, ואני רואה הרבה פעמים את התגובות שלך, שמישהו בא אליך ואומר לך, יש לי רעיון, בואו נעשה את זה, או כזה, אני יכול לעשות פה סדנה, וכאילו, אפילו, זה קל, אבל אפילו נגיד תגובות לאנשים שהם, סתם אנשים של היום-יום, שעובדים, שאוהבים לפה סחורה לדוגמה. זורקים לך איזה משהו, אז אני רואה שאת כזה, כן, כזה. קצת כזה סרט איטלקי, יש לי כזה איזו שמחה כזאת של איזה... אני חיה בסרט שלי עד הסוף, אני נהנית ממנו. לחיות מהסרט, הסרט שלי עד הסוף. כן, מצחיק. כן. מעניין אותי איזה סיפור יש לך שאת קמה בבוקר, כאילו איזה... אמרת סרט איטלקי, אבל... כן. מעניין אותי באמת מה הסיפור, כאילו, שקורה שם. קודם כל, הכל זה אני. בחוויה, בהולוגרמה שלי, הכל זה אני ואיזו השתקפות. ויש לי את הפרטנר שהוא איחוד הניגודים שלי בעצם. אנחנו כל כך שונים, אבל כל כך דומים, ובזכות זה המקום, לפעמים אומרים, הוא מחזיק את האדמה, את מחזיקה את הרוח שם, אבל באמת שזה דבר מאוד מאוד דינמי. אבל ללא ספק אנחנו מאזנים אחד את השני, ואנחנו נותנים קרקע אחד לשני, גם להיות מים וגם להיות הכל. ואז הילדים שלי והאנשים שאני פוגשת, אני מרגישה שכולם אני, ומה הייתי רוצה? רק להרגיש אהבה, אז ההשתקפות שאני מקבלת היא מאוד אהובה, וזה מנוע שמחזיר את עצמו, in a sense. ברמה האנרגטית פשוט, היי, זה אני אוהבת את עצמי, אני אוהבת אותך. אז בסרט שלי, במשחק מחשב שלי, בהולוגרמה שכולם
והכל זה אני, גם זה וגם זה וגם זה וגם זה. אז בסרט הזה, ובחוויה הזאת, אז אם אני גם, הכל זה אני, ואם אני גם הבמאי והכל, אז שיהיה כיף ויהיה אהבה, וכשמשהו מכווץ אותי אז אני נפגשת גם איתו בחמלה, וגם שלפעמים לא, גם פשוט לכל התהליכים עוד רכות ועוד אהבה. אז... תרגיש לי את המיקרופון שנשמע אותך גם? רגע, הנה, כזה. אז זו ההשתדלות שלי, וההשתדלות שלנו פה, ואני מאוד שמחה שזה רוטט החוצה, כן. אוקיי. יש לזה איזשהו חזון מסוים, או שזה... כאילו זה יכול להיות באותו זמן, זה לא חייב להיות או להיות ברגע או חזון, אבל כאילו... יש איזה ויז'ן כזה שעומד שם, או... מה קורה שם? שאלה טובה. אני חושבת הוויז'ן היא להמשיך עם אותה אנרגיה ואותה עשייה ולתת למה שמגיע להתגלות, אבל פשוט להתמסר לדבר הזה. זה הוויז'ן מצד אחד. מצד שני, אני מסתכלת נגיד על קהילת דמנור שהם... זה קהילה באיטליה? קהילה באיטליה, שהוקמה בשנות ה-70, והיא מדברת על ה-humankind, והאופן שבהם הם מסבירים את המציאות ואת האינטראקציה, ואת העבודה הקבוצתית שאנחנו עושים כנשמות, ממש מעורר בי השראה, כי הם ממש בתוך העשייה ובתוך הקהילה, ואני מרגישה מאוד מחוברת לתוך הדבר הזה, אז אני רוצה להמשיך לעשות מתוך חיבור, לעורר השראה באנשים שגם הם ימשיכו לעשות ולהיות עוד מעצמם. יש לי כזה מיוזיק רקורד, הכל, פשוט ליצור עוד יצירה משותפת פה ביחד ולהעניק פלטפורמה לעוד אנשים לעשות את הדבר הזה, והמון יצירה משותפת. אני חושב באמת שהמילת מפתח שאת מדברת על הרבה זה יצירה. כן. וזה קצת פתח לי את הראש, לפני גם שעשיתי את הסדנה שלי פה, דיברתי איתך על זה ועשינו סרטון, וכאילו פתאום זה פתח לי משהו לגבי יצירה, כי אצלי יצירה זה היה איזה משהו שאני מצייר, אני לוקח כאילו, אני בא ומצייר משהו, אני כאילו עושה אומנות לרגע וחוזר לחיים האמיתיים. ופתאום אני מתחיל להבין פה שיש פה משהו, גם מהרגע שלך שאמר משהו שיש פה משהו סביב יצירה שהוא יותר עמוק. עולה לך משהו לגבי זה? זה משהו שממש מרגישים לידך, היצירתיות הזאת. מה זה יצירה בעצם? אני מרגישה שהיצירה, השמחה ביצירה, או בעצם ההבנה אצלי שהמשחקיות והניתוב של הרגש והתובנות או השאלות של החיים, ההדהודים של הדברים האלה, בסוף מבקשים להיכנס לתוך איזה משהו, אם זה דרך תנועה של הגוף, אם זה שיר, אם זה משחק משותף. בעצם יצירה זה לעשות אהבה, in a sense, בעצם. זה גם אותה צ'קרה, וזה גם היכולת שלנו להפרות אחד את השני, ולהדהד אחד עם השני, לשקף אחד לשני, להציק אחד לשני גם, וגם יש בזה מיני יצירה, כן. כאילו, הדבר הזה. כמו שנמרוד מציק לי כל הזמן. כן, נכון. כן, זה חשוב. כי גם זה אנחנו, וגם זה מבקש מאיתנו איזו התייחסות מיוחדת. ופשוט היצירה, אני מרגישה שהיא נאמרת גם בחיוך ומשחקיות, כי... יש הרבה רגעים כואבים, או מנעד רחב של רגשות שגם עוברים דרך היצירה, אבל היא תנועה. היא מביאה תנועה, היא נוצרת מתוך תנועה, היא נוגעת בגופים אחרים שהם לא מפה,
ואני מרגישה שאותי ממש מרפאת. ולשחק ביחד זה בעצם אחד הדברים שאנחנו הכי רוצים. אנחנו רוצים, שיחקנו ביחד בתור ילדים, ואז באיזשהו שלב כזה לשחק ביחד, מה זה הופך להיות? יחס סחר חליפין אולי, לייצר מרחב שבו יצירה יכולה להיות פשוט שיחה טובה, או מחשבה, או להדהד משהו ביחד, הוא גם יצירה. או אפילו לייצר וידאו ביחד, או לא יודעת מה, להימתח ביחד. מאוד, מאוד פתוח, הדבר הזה של יצור יצרי יוצר. כן, אני חושבת שזה ניטשה. בשבילי זה תמיד האח שלי, אבל זה נראה לי ניטשה. כן. פגשתי אותו. פגשת אותו, נראה לי את האח הגדול, יש לי גם אח קטן. שניהם אדירים, ואחותי וואוזי, באמת. אוקיי. נתנו לי עוד לפגוש כן, כן. משפחת שחר. כן. אוקיי, אני רוצה לקחת אותך, היה לנו איזה רגע של שיחה כזאת, שישבנו פה בבית קפה. היה איזה בחור שדיברתי איתו, כזה, שנינו היינו מאוד רציניים, מדברים על כזה סמכות חברתית או משהו. ופתאום עברת שם וזרקת איזה משהו, ואני זרקתי לך איזה משהו, ופתאום נוצרה שם שיחה שקשורה בוא נגיד זום יותר גדול של המדינה, ומה אנחנו עושים פה, ומה קורה פה בתקופה הזאת. וזה ממש ריתק אותי, כאילו, גם השיחה הזאת בכלל פתחה איזשהו חיבור ביני לבינו. וגם רציתי כאילו להביא לה עוד פעם את השאלה הזאת, וכאילו פה במרחב הזה שאנחנו באמת משפיעים ויוצרים איזה משהו. מה מבחינתך קורה פה עכשיו? אפשר לקחת את זה ברמה של המדינה, או אפילו אולי יותר גדול, כאילו... אני אוהבת להסתכל על רמה של בני האנוש, כולנו כבני אנוש. מה קורה לנו עכשיו בכדור הזה, מה הרטטים שקורים עכשיו. ללא ספק אפשר להרגיש שיש תנועות של אנרגיות. עכשיו, אם אנחנו מתייחסים למונחים, כמו שאמרת מקודם, מה זה טוב, מה זה רע, נתייחס לפשוט, נגיד, לסמל, לאין ויאנג, לדבר הזה, לשחור שמכיל את הלבן, לבן שמכיל את השחור. ובהוויה וברצון להאמין שכל בני האנוש מגיעים ממקום אחד שהוא מושלם ומוחלט. ובאמת ככה אני מאמינה. אז אם אני מסתכלת על בני האנוש, אני מרגישה שאנחנו עושים עבודה מאוד עמוקה עכשיו. אנחנו מתמודדים עם עצמנו, קודם כל, עם ההשתקפות של הדברים בתוכנו, דרך הצדדים הכל כך מגוונים של היקום, ועל כל הפנים של עצמנו שאנחנו פוגשים בכל דבר. אני מרגישה שזה זמן, קודם כל, בהתבוננות פנימה, לשאוף שלום עם עצמי. מה זה אומר? שלום עם עצמי. שהדיאלוג ביני ובין עצמי יהיה דיאלוג פוזיטיבי. כולנו מכירים את הקול הקטן שנמצא בתוכנו, שהוא קול ביקורתי או מוריד, לזהות אותו ולעשות איתו שלום. זאת אומרת, להתחיל ממש מהקול, הזווית קול הקטנה הזו בתוכנו, ולשוחח איתה באהבה. אני מרגישה שזה איזה כלי, ואז לצאת עוד טיפה החוצה, אם זה לחברים שלי, לאחים שלי, להורים שלי, לעשות את אותו תרגיל. אני מרגישה שאני מתרגשת שאנחנו בזמן הזה, פה, עכשיו. אני מרגישה שאנחנו כמו תפטיר של תודעה שבאמת מקבל איזושהי בקשה חדשה להשתנות, והשינוי כבר כאן. אנחנו משתנים, אנחנו מתפתחים, אנחנו מטילים ספק בדרכים שבהם חשבנו עד לפני רגע, ואני מרגישה שאני פשוט בוחנת את עצמי כל פעם מחדש כבת אנוש. אז אני מלאת תקווה ואמונה במה שאנחנו צועדים לקראתו.
ובאמת אני ממש שמה אותי גם בתוך מקום של אחריות, שהתהליך הפנימי שלי הוא גם, הוא חשוב הרבה מעבר. והאינטראקציה אחר כך עם הבחוץ, עם אותו האנרגיה או אמונה והזנה של הטוב וההתכווננות שיש לה משמעות. אבל שוב, מתוך מקום אקטיבי, מתוך meditate action, אז יותר אחדות ויותר אהבה ויותר הכלה כלפי עצמי, ובאמת כלפי עצמי, ובטח ככה להצליח להיות רכה יותר החוצה. מה זה בשבילך רכות? שמעתי אותך אומרת את זה כמה פעמים. ורציתי לשאול אותך תמיד. כן, כן. זה באמת הכל איזה מנגנון של קול שאני מזהה בתוכי, ואני יודעת שקיים בכל אחד מאיתנו. המקום שמבקר, הקול הפנימי בתוכי שמבקר אותי, שחושב מה יגידו אחרים, או האם זה בסדר להיות אני כמו שאני רוצה להיות אני. אז המקומות האלה של לפגוש קודם כל לפגוש את הקול הזה ולהגיד, היי, איזה מעניין, הכל כל כך קטן, אבל כל כך משמעותי בחיים שלי. ולפגוש אותו עם רכות, באמת עם מקום של, אוי, איזה, לא איזה, וואי, איזה קול, אתה הורס לי את החיים, כזה, יואו, איזה קטע, אתה ממש משפיע עליי. ואני אולי מוכנה שנסתכל עליך בצורה חדשה, ומאיפה אתה מגיע, או מבחינתי זו הרכות, לזהות את המקום הזה בתוכי, קודם כל בדיאלוג ביני ובין עצמי, שהוא מוריד לי, מבקר אותי, שיכול להישמע כמו הרבה דברים, כמו קולות שקיבלתי בילדות, לא בהכרח מההורים בכלל. יכול להיות מהשכן, יכול להיות מהחוג, יכול להיות מחבר, מדמות דומיננטית אחרת. אנחנו יצורים רגישים, אנחנו סופגים הכל, וזה בעצם הטיפול של הילדה הקטנה שבי, שחובה את הדבר הזה ממקום חדש. אז להיות האמא הרכה לילדה שבי. אז זה הרכות. ולא לחכות לה מבחוץ, להביא אותה מתוכי לעצמי. כמובן שאני מאוד מאוד תמוכה, אבל אני מרגישה שזה חלק מההולוגרמה שלי, כי אני מייצרת את זה לעצמי ומשקפת את זה החוצה, ואז זה מה שמגיע גם אליי. כן. תודה על התשובה. מה שעלה לי שדיברת על זה, שמה שגיליתי בזמן האחרון זה שיש לי את הקול הזה, שהוא מאשים את עצמי, או שהוא... זה יותר כזה, זה יכול להיות על עצמי, או זה יכול להיות גם לאנשים אחרים, כאילו מאשים אחרים. והרבה פעמים אני שם לב שפתאום קורה לי משהו שאני נגיד איפול, או כמעט יעשה תאונה, או ייתקע במשהו כזה. זה בדיוק הרגעים שבהם כאילו המודעות שלי הולכת למקום הזה, ואז אני מתנגש, אני נופל, אני זה. אתה מרגיש את הצרימה של התדר הזה. כן, כי זה נכון שהוא קיים, והוא גם חשוב, יש לו תפקיד חשוב בדיאלוג הזה, אבל יש למחשבות שלנו הרבה כוח, המון כוח. ואם הקול הזה הוא קול שמדבר בקול רם בתוכנו, והוא הקול הדומיננטי והמוביל, זה יכול ממש להפריע בחיים. זאת אומרת, לייצר עיכוב ברגשות שלי, עיכוב ביכולת שלי להתגלות כלפי עצמי, לאהוב את עצמי, לתפקד בעולם כאני, לתת ממני לאחר בצורה אמיתית. כן, זה יכול להיות מקום מאוד מכווץ אם הקול הזה הוא קול שתלטני. אני נוטה לשחק על זה בתוך הדימוי של אם הייתה לי סבתא שכל הזמן יורדת עליי, או אמא שכל הזמן יורדת עליי, וזה הקול שאני במקום הפנימי, הכל כך אינטימי, בתוך הבית, בתוכי, הוא הקול שכל כך משפיע, אז וואו, מה אני אחשוב על עצמי, מה אני ארגיש כלפי עצמי, ואחר כך איך אני ארגיש כלפי העולם. אז אני מנסה להיות הסבתא האוהבת שבתוכי, והאימא שאוהבת ומכילה ללא גבולות שבתוכי, ולהיות גם האבא הנכון שגם מציב את הגבולות, כי גם גבול בריא הוא אהבה. ולמצוא את המקום הזה, למצוא את הקיסר, את הארכיטיפים האלה בתוכי,
כמו שלכל דבר יש את שני צדדי המטבע שלו, לכל מזל, לכל דבר, יש את המתיחות בין הדברים. לדעת למצוא את האיזון להיטיב עם כל אחד מההיבטים של אותו אלמנט. כן. תודה. אני יודע שאת מטפלת פה בחלל הפנימי ואת עובדת לפי דעתי, מה שאני יודע, עם נשים לפני לידה, גם עם משפחות. כל מיני. ורגע, לפני שתגידי על זה משהו, כאילו, מעניין אותי שבאמת תגידי מה זה בדיוק, יש לי גם את השאלה יותר כללית, תוך כדי שדיברת שעלתה לי, זה כאילו, מה המדיסן שלך לעולם, כרגע? יכול להיות שזה משתנה. כן. אז אני מרגישה שהסופר פאוור שלי הוא באמת אהבה ואמונה. יש לי איזו יכולת כזו ממש לאהוב, בפשטות ובכלילות. ואני חושבת שבמרחב הטיפולי אז בעצם אנחנו משחקים ביחד. ואני חושבת שאני גם לא לוקחת את עצמי יותר מדי ברצינות, אז המקום הזה הוא מקום שהוא משחרר, בשבילי גם, מאוד. אחרי שנים שלקחתי את עצמי מאוד ברצינות. אז יש משהו מאוד משחרר ופשוט להתמסר לדבר הזה של להרגיש, להיות ולאפשר את המרחב הזה למישהו אחר. כן, נראה לי זה. וואו, יפה. באמת שאמרת את זה, אני יכול ממש להרגיש את זה ממך שיש לך את היכולת הזאת באמת לאהוב אנשים, ואני יכול ממש ללמוד עם זה, זה קצת מוזר לי, כאילו, הנה אני מרגיש, אני מפחד שאני מחמיא לך פה, כי זה לא מהמקום הזה, אבל זה באמת מהמקום שכאילו, אני ממש לומד מזה, שאני יכול לראות משהו כל כך פשוט כביכול, שנייה לפתוח את הלב ולאהוב, גם את האיש שירות שמגיע לפה, גם סתם בן אדם שאת לא מכירה, שעובר פה ברחוב רגע. וואו, זה באמת כאילו כל כך פשוט, אבל יש הרבה מה לגדול לתוכו. אני חושבת שזה איזשהו שריר שגם זה איזה משהו שתמיד היה בי גם מאז שאני ילדה, באמת האהבה והאמונה בבני האדם, ובאמת התפעלות מסוימת, אני מתפעלת. ויש לי משקפיים מסוימים שאני רואה, אני באמת רואה את היופי והטוב במה שאני מסתכלת עליו. כמובן שגם לי יש את המקומות, אני יכולה לראות את הלכלוך בין העציצים, אבל השאלה אם עכשיו אני אראה רק את הלכלוך בין העציצים, או אני אגיד, וואו, הפרחים האלה, הוורוד הזה, זה לא יאומן כמה זה אמיתי וחי. וזה איזושהי, אני קוראת לזה איזה פילטר של ראייה, שבשבילי הוא מובן מאליו, הדבר הזה, אבל הוא קיים בכולנו, ואני מרגישה ממש הוא איזשהו תרגיל, מספיק שכמו שאמרנו, שהכל המבקר אומר, אז גם פשוט לאזן אותו שנייה באיזה משהו נעים. אז אם אני ראיתי את זה, ואני יכולה להגיד, אומייגאד, עכשיו אני לא יכולה, אני חייבת לקום ולנקות את כל הלכלוך בין העציצים, זה משגע אותי. גם היו לי תקופות כאלה, שזה היה כזה, אני לא... זה מפריע לי שמלוכלך שם, אני כזה, לראות רק את הלכלוך פתאום. פתאום אני רואה רק את הלכלוך על הרצפה, אני כזה, לא! ראית הלכלוך, האם את מתכוונת לקום עכשיו לנקות את זה? או שיותר כאילו, יותר גדול היופי שאת מקבלת מהצמחייה פה ומהישיבה פה. אז למצוא את האיזון האלה בין הדברים, ופשוט כנראה ברוב המקרים אני בוחרת פעם, גם אם ראיתי את זה אני כזה, אבל איזה יפים הפרחים הסגולים מעליו. זה ממש משמח אותי. זה לדוגמה הטבע, שהטבע הוא טבע גם בעיר. תראה את השמיים והעננים הכחולים האלה, אנחנו לגמרי בטבע. כן. והפרח הוא פרח, והעץ הוא עץ, והעלה הוא עלה, והאדמה פה למטה, והים פה. הוא פה, אנחנו פה, הוא פה. אז המון הוקרה לדבר הזה של המון יריית כבוד לטבע ולירוק ולצמחייה ולאדם, כי הוא חלק ממנו, והוא גם זה. כזה, יש משהו קצת
אני רואה אותו, אני נזכרת בפרק של המומנים. משהו, אני רואה באנשים את ה... אולי אני באמת רואה באנשים את הילד שבהם, או את הילדה שבהם, ואז אני יכולה לאהוב אותם בקלות. אולי זה זה. עכשיו כזה, תוך כדי שדיברת, נפל לי איזשהו אסימון. דבר ראשון שאני ראיתי אותך מלא פעמים עושה את זה, שאיך שאת מסתכלת על דברים, התגובה הראשונה שלך לדברים או למישהו, שפתאום את לוקחת אפשרות אחרת מכאילו, ממה שנראה שאפשרויות הקיימות היו, אז זה עושה לי מה שקוראים לו snapping me. בעבודה הזאת של מחזיקי מרחב זה כאילו, את בעצם לוקחת את המרחב למקום אחר, למקום הבא, למרחב שבו יש יותר אפשרויות, או שאפשר להסתכל על דברים אחרת. שאני לא חייב לחשוב, איזה פעם זרקתי אחורה, אנחנו בעיר, בא להיות בתאילנד. וכאילו אמרתי, וואי, אבל תאילנד זה פה, תראה, ואז בום, עשיתי סנאפ כאילו לזה שאני עכשיו בתאילנד. כן. וזה שינה לי את היום. לגמרי, לגמרי. זה כוח על ממש מגניב של מחזיקי מרחב. אתה מבין? כל העולם עובר פה, יש לי תצוגת אופנה. אקו! אמורה! מה את עושה? מה? שם מה הגעתי. את עושה? אינטרוויסטה. מה זה אומר? אנחנו מצלמים וידאו לערוץ שלי ביוטיוב, אתה מכיר יוטיוב? פשי. מה? למה? תיתן מההתחלה, לא. איתי ללאון! איתי ללאון! באתם בול בזמן. למה? להגיד שלום לוידאו, תעשו שלום. אבל רגע, לא לזה, לא לזה. Non toccare, Ciccio. למה אתה רוצה לזה? אתה רוצה? אני אספר לך אחרי זה, אני מבטיח, אספר לך את כל הסיפור. כן. אז הייתי שמח ככה שלקראת הסוף, תגידי כזה שנייה, איזה באמת טיפולים את עושה ואיזה דברים, איזה הזמנות עוד... בוא, תגיד שלום. אחי, בוא, כאילו, בוא. בוא תגיד רגע שלום, נמרוד. עוד לא טיפה להתכופף. הבעלים, From out there. האיש והאגדה. לגמרי, האיש והאגדה. אז יופי, כולם באו להגיד שלום ולעשות צ'ק אין לסרטון, אולי אשלם לי זה. מדהים, אהבתי. אז זהו, הייתי שמח שתוכלי ככה לדבר קצת על הזמנות ועל הדלתות הבאות שאנשים יכולים, שהיית רוצה לפתוח לאנשים. גם על העבודה שלך פה הייתי שמח, כאילו בחלל הפנימי וגם על דברים שקורים. Yay! Vai, siediti vicino a papà e bello? O vuoi sederti con me? Ok. הלאה. זה היה כן. אוקיי. שים את זה אולי יותר למעלה רגע. פה ישמעו אותי? כן. קודם כל מרגיש לי שברגע שמדברים על מרחב שהוא מרחב של קהילה, אז הוא מכיל בתוכו הכל. זאת אומרת, התהליכים של החיים, דוגמה, הריון, לידה, השתנות, משפחה, אז להעביר אותם ביחד, שהדברים משתלבים אחד בתוך השני, שיש מרחב לך מצד אחד לשבת ולעבוד על המחשב, אבל מצד שני אתה יכול לעשות איזה פאוורנפ ולהסתכל על השמיים, בעצם לאפשר להכל להתקיים ביחד, אלא גם. סי. קוזי, ג'ירה לו. ובאמת הרצון לעוד ממה שיש, לעוד ממה שיש. אמא, זה יש בפנים! בייבי! זה יש בפנים. credo una gatta. גאטה, כן. גאטה בפנים. מקום שיש בו מקום להכל, תכלס. כזה. הכותרת של מה אנחנו עושים פה היא ברורה לכולם. ואני חושבת שזה מה שקורה פה. אנחנו יודעים שאנחנו עוברים תהליכים ביחד, ואנחנו נמצאים ביחד בתקופת זמן מסוימת. הנה הוא הולך, מאמה. ביי ביי.
אין בעיה, אבל לא... אנחנו אולי רואים אחד את השני יותר ממה שאנחנו רואים את המשפחה שלנו. אז זה אומר שאנחנו מלווים אחד את השני כמשפחה בתקופה הזאת, בזמן הזה. ומה שקורה עכשיו הוא ייחודי. אז המקום ממשיך להתפתח ולהתגלות, וגם הקהילה הזאת וגם המגרש משחקים הזה. ואני סקרנית עוד מה נעשה. יש לנו במה פתוחה עוד מעט. ועוד מעגלים, ועשייה, ויצירה, ותיאטרון. נראה לי פשוט כמו גן. פשוט ככה. גם משחקים. גם משחקים, כן. לגמרי. ממש אפשר להרגיש את זה. יש פה כזה הכל מהכל, כל טוב. וכן. ולא לפחד להשתנות. כי השינוי הוא קבוע. אז פשוט כזה... המשפט השלם של פול אוסטר אומר, החיים זה יו-יו והשינוי הוא הקבוע היחיד. אז אני אוהבת שהחיים זה יו-יו. כלב. ביאנקו, ביאנקו. שהחיים זה יו-יו, זאת אומרת הם משחק, ונכון שזה גם למעלה ולמטה, אבל הם משחק. והשינוי הוא הקבוע היחיד. אני חושב שזה אחלה דבר לסיים. אפרת, ממש תודה. תודה לך, דור, שנתת לי זמן להשתקף בעצמי. תודה על החזקת מרחב של כל המרחב הקסום הזה פה. תודה לכם שצפיתם. מוזמנים להיות בקשר איתי, עם אפרת, להגיע פה לאלבה, לשתות קפה, לעשות סדנה, לקנות איזה משהו בריא, וגם לפגוש את הקהילה. כן. אולי זה בדיוק מה שחיפשתם. יאללה, תודה. כמו סלוטה. Let it wash over me. I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reveals life's mystery. Steady on down the line. Lose every sense of time. Take it all in and wake up, that's my part of me. Day to day I'm blind to see, find how far to go. Everybody got their reason, everybody got their way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. Gets into your body and it flows right through your blood. We can tell each other secrets